שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו איך בהינתן מטריצה מייצגת להעתקה לפי בסיס מסוים ללא הנוסחה, אפשר לחשב תמונות של וקטורים. בשיעור הזה אנחנו נראה איך מחשבים את הגרעין בהינתן המטריצה המייצגת ללא הנוסחה. אז בואו נתחיל. בואו נזכר שוב מה המטרה שלנו, יש לנו v וי ו-u מרחבים וקטורים, מעל אותו שדה t מביא ל-u העתקה לינארית. אנחנו מחפשים. מטריצה A כך ש. לחשב תמונות זה לכפול במטריצה, התמונה נמצאת בעמודות, מימד התמונה זה דרגת המטריצה, הגרעין זה מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית, ומימד הגרעין זה פשוט N פחות R A, כש-N זה המימד של V. בשיעורים הקודמים כבר ראינו ש-1, 2 ו-3 מתקיים במטריצה שהגדרנו כמטריצה מייצגת לפי בסיס B. בשיעור הזה אנחנו נראה שאכן אם אנחנו רוצים למצוא את הגרעין של T, אנחנו פשוט פותרים מערכת הומוגנית מהצורה A כפול X שווה ל-0. זה הכל. כמובן נזכר תחילה איך בונים את המטריצה המייצגת, כי הכל נובע מהבנייה. אז יש לנו v מרחב וקטורי, t מביא ל-v אופרטור לינארי, אנחנו כרגע עוסקים אך ורק באופרטורים. העתקות כלליות יבוא בהמשך. b בסיס v1 ו-2 עד vn מפעילים t על איברי הבסיס b. המטריצה שעמודותיהם וקטורי הקורדינטות לפי b של t1 עד T tvn היא המטריצה מייצגת את t לפי הבסיס b ומסמנים אותה t, סוגריים מרובעים, עם אינדקס b. במילים אחרות, מפעילים t על אברי הבסיס, מקבלים את התמונות, מחשבים את הקורדינטות של התמונות, ואת הקורדינטות שמים בעמודות המטריצה המייצגת. לפי המשפט שראינו בשיעור קודם, אם לוקחים את המטריצה המייצגת לפי b וכופלים בווקטור הקורדינטות של v לפי b, אנחנו מקבלים את וקטור הקורדינטות לפי b של התמונה. מה אנחנו נעשה עכשיו? ננסח משפט שיגיד לנו איך מוצאים את הגרעין. אז יש לי V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V, אופרטור לינארי. B הוא בסיס של V, V1 עד VN. T לפי B זו המטריצה המייצגת את T לפי הבסיס B הנתון. אז עד עכשיו רק אמרנו את הנתונים, והנה מה המשפט אומר. הגרעין של T לפי הבסיס B הוא מרחב הפתרונות של המערכת הליניארית t לפי b כפול x שווה 0. כלומר, אתם רוצים את הגרעין של t? כל מה שצריך לעשות זה לפתור את המערכת הליניארית ההומוגנית t, b כפול x שווה 0. כלומר, בואו נסמן ב-s את כל ה-uים ב-fn כך ש... לוקחים את המטריצה t לפי b, כופלים ב-U, מקבלים 0. במילים אחרות, s הוא מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית tb u שווה 0, או T-B-X שווה 0 u, זה הפתרונות. ב-s סימנו את מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית. מה אומר המשפט? v שייך לקרטי, אם ורק אם v לפי b שייך ל-s. להיות בגרעין, פירושו שהקורדינטות הן פתרון למערכת ההומוגנית. ולכן הקבוצות האלה מזדהות עד כדי הבסיס b. כלומר, זה כתוב בשפה של הוקטורים ב-v, וזה כתוב בשפה של וקטורי קורדינטות לפי בסיס b. ברור מהמשפט שאכן מקבלים שהגרעין הוא מרחב פתרונות של איזושהי מערכת הומוגנית. tb כפול x שווה 0, או ax שווה 0, בדיוק כמו שרצינו לעשות במטרה מספר 4. ולכן, מטרה 4, וכשמה? ברגע שנוכיח את המשפט. טוב, אז בואו נוכיח, בואו נזכר מה יש לי. v שייך לכר t, אם ורק אם, t של v שווה ל-0. זו ההגדרה של הגרעין. אבל, לפי המשפט שאנחנו הוכחנו, המייצגת לפי B כפול V לפי B שווה ל t לפי B. אז אם אני רוצה עכשיו להשתמש במשפט, אני לוקחת את מה שיש לי פה ומכניסה לקורדינטות. הקורדינטות של T-V יהיה שווה לקורדינטות של 0-V. במילים אחרות, במקרה שלנו V יהיה בגרעין, אם ורק אם, T-V לפי B, אבל T-V זה 0. לכן במקום t לפי b אני אכתוב 0 v לפי b. אבל לא לשכוח שהמשפט אומר שהקורדינטות של t לפי b זה בעצם המייצגת כפול הקורדינטות של הוקטור v. לכן, מה כתוב כאן? הקורדינטות, מטריצה מייצגת לפי b כפול הקורדינטות לפי b נותן את התמונה לפי b, אבל t של v אצלנו הוא 0 כי הוא בגרעין. לכן יש לי פה קורדינטות של 0 לפי b. אבל זוכרים, קורדינטות של וקטור ה-0, לפי כל בסיס, זה וקטור ה-0, אבל ה-0 של FN. שימו לב, זה ה-0 של V, ואילו זה ה-0 של FN. אז מה כתוב כאן? אם אני מסתכלת על ההתחלה ועל הסוף, מה אני מקבלת? Tb כפול vb שווה ל-0. Tb vb שווה ל-0. איזה 0? של FN. עכשיו, בואו נסמן את v לפי b כ-u. u שייך ל-fn. v נמצא במרחב v, v לפי b נמצא ב-fn. סימנו אותו ב-u. v לא ידוע, הוקטור פה בפנים לא ידוע, ולכן גם u לא ידוע. לחפש את v זה כמו לחפש את u. לכן, מחפשים u ב-fn שיקיים מה? אם אני רוצה למצוא את v, אני צריכה למצוא את u. מי זה ה-U שאני מחפשת? ה-U צריך לקיים. כשלוקחים את המטריצה המייצגת וכופלים ב-U מקבלים 0, זה מה שכתוב כאן. המייצגת כפול VB, שזה ה-U שלנו, שווה ל-0. כלומר, V שייך לקרטי, אם ורק אם U, שזה V לפי B, שייך למרחב הפתרונות של TB כפול X שווה ל-0. רגע, אבל מרחב הפתרונות זה בדיוק ה-S שלנו. במילים אחרות, V שייך לקרטי, אם ורק אם U שייך ל-S. מרחב הפתרונות של T ב-X שווה ל-0, וזה מסיים לנו את ההוכחה. זה פשוט אותה קבוצה. למצוא את הגרעין, פירושו לפתור את המערכת ההומוגנית. מקבלים בסיס למרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית, אלה וקטורי הקורדינטות לפי B. ואיך מקבלים בסיס לפי של הגרעין, פשוט צריך לתרגם חזרה. נראה קצת מבלבל? בואו נראה דוגמה. אז הנה, יש לנו T מ-R2X ל-R2X, האופרטור שראינו שיעור קודם, שהמטריצה המייצגת שלו היא 1, 1, 1, 0, 2, מינוס 1, 1, 3, 0. ושימו לב, סדר המטריצה 3 על 3. למה 3 על 3? זה המימד של r 2 x 3 וכמובן שלדבר הזה אין משמעות, אי אפשר לעבוד עם זה. בלי לדעת מי הוא הבסיס B. זוכרים מי היה הבסיס B? F1 שווה ל-1, F2 זה 1 ועוד X, F3 זה 1 ועוד X, הכל בריבוע. זהו, עכשיו מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא בסיס ומימד לגרעין של T. שימו לב, אין לי כאן נוסחה, אני לא זקוקה לנוסחה. כל מה שאני צריכה זה את המטריצה המייצגת. למה? כי הגרעין מתחבא לו במערכת ההומוגנית, T,B, שזה סוג של A, כפול X שווה ל-0. לכן, לפי המשפט, בואו נפתור את המערכת tb כפול x שווה ל-0. איך פותרים מערכת הומוגנית? מאוד פשוט, את זה אנחנו כבר יודעים. לוקחים את המטריצה ומדרגים. אנחנו צריכים לדרג את המטריצת מקדמים, שזו המטריצה הנתונה. בואו נדרג. שוב, הנה המטריצה, הנה הבסיס, ואנחנו מדרגים. 1, 1, 1, 0, 2 מינוס 1, 1, 3, 0, מדרגים, כולנו כבר יודעים לעשות את זה, ומקבלים 1, 3, 0, 0, 2 מינוס 1, 0, 0, 0, 0. עכשיו צריך לפתור את המערכת ההומוגנית המתאימה. המערכת תהיה A ועוד 3B שווה 0, 2B מינוס C שווה 0. לא לשכוח, מדרגים וצריך לפתור מערכת הומוגנית. הנה המערכת. והנה הפתרון. אמנם לא דירגנו לקנונית, אבל מיד אפשר לחלץ מפה את A באמצעות B, את C באמצעות B ולקבל. A שווה למינוס שלושה B, B זה B החופשי, ו-C שווה לשני B. נוציא B החוצה, נקבל מינוס שלוש, אחד, שתיים. זה פורס ובלתי תלוי, ולכן. בסיס ל-S, זוכרים מזה S? מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית. מה יהיה בסיס ל-S? מינוס שלוש, אחד, שתיים. אבל רגע, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לעולם הפולינומים, לכן צריך לתרגם. אם יש לי את הקורדינטות ויש לי את הבסיס, אני יודעת למצוא את הוקטור המתאים. נקרא לו v לפי b, אז מי יהיה v? v יהיה מינוס 3 כפול הראשון ועוד 1 כפול השני ועוד 2 כפול השלישי. לכן זה יהיה שווה למינוס 3 כפול 1 ועוד 1 כפול 1 ועוד x ועוד 2 כפול 1 ועוד 2x ועוד x בריבוע. מחברים את הכל ביחד ומקבלים חמש ועוד 2x בריבוע. ולכן, בסיס לקרטי זה 5 ועוד 2x בריבוע, והמימד הוא 1. שימו לב שוב, מינוס 3, 1, 2 זה בסיס למרחב הפתרונות. זה נתון מבחינתנו לפי הבסיס B, ולכן מתרגמים עם חזרה 5X ועוד 2X בריבוע, זה הבסיס במרחב הפולינומים, לגרעין. עכשיו, על הדרך, בואו גם נמצא, בסיס ומימד לתמונה. את זה כבר למדנו לעשות מזמן, כי אנחנו כבר יודעים איפה תמונה. Aha. תמונה, אבל לא תמונה, תמונה בט, איפה נמצאת התמונה שלנו? התמונה, תמונה במרחב העמודות. ולכן, אם אנחנו רוצים למצוא בסיס למרחב התמונה, אנחנו צריכים למצוא בסיס למרחב העמודות. רגע, איך מוצאים בסיס למרחב העמודות? את זה אנחנו כבר יודעים, מדרגים את המשוחלפת. אז בואו נדרג את המשוחלפת. 1, 1, 1 לעמודה. 0, 2 מינוס 1 לעמודה, 1, 3, 0 לעמודה. מדרגים ומקבלים את זה. ושימו לב, הפעם אנחנו לא פותרים שום מערכת. מה שקיבלנו אחרי הדירוג זה בסיס לתמונה, לפי B כמובן. אם כך, בסיס למרחב העמודות של המטריצה המייצגת זה 1, 0, 1, 0, 1, 1 השורות השונות מ-0 אחרי הדירוג. את זה אנחנו צריכים לתרגם. 1, 0, 1 זה איזשהו w1 לפי b, 0, 1, 1 זה איזשהו w2 לפי b. בואו נמצא את w1, w2 במרחב הפולינומים. יש לנו את הקורדינטות, יש לנו את הבסיס, בואו נתרגם. אז מקבלים. w1 זה 1 כפול הראשון ועוד 0 השני ועוד 1 כפול השלישי. תציבו את הוקטורי הבסיס, תחשבו את הכל ותקבלו 2 ועוד 2x ועוד x בריבוע. מי יהיה w2? נכון, 0 כפול הראשון ועוד 1 כפול השני ועוד 1 כפול השלישי, מציבים את אברי הבסיס, כופלים, מחברים ומקבלים 2 ועוד 3x ועוד x בריבוע. זהו, אם כך, בסיס לתמונה זה 2 ועוד 2x ועוד x בריבוע, וכן 2 ועוד 3x ועוד x בריבוע. וכמובן שקיבלנו שמימד התמונה הוא 2, בדיוק לפי דרגת המטריצה. t לפי b, דרגת המטריצה המייצגת. נכון, כדאי לנו לבדוק שלא טעינו. הרי משפט המימדים אומר שהמימד של v, אצלנו v זה r2x, שווה למימד הגרעין ועוד מימד התמונה. הגרעין יצא מימד 1, התמונה יצאה מימד 2, הסכום הוא 3, 1 ועוד 2 שווה 3, שזה באמת המימד של v. כדאי לבדוק שלא התבלבלנו. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.